טוב לחזור למקום. טוב לחזור למקום. אז כל הנשקים שהיו פה, ואספתי פה הכל. אני מאמין שיהיה קרב עם הפסיכופת הזה עכשיו. תן לי רק שנייה לעלות פה במדרגות. כדורים, יש לי מלא מהרובה הזה. טוב, בוא נראה מה הולך להיות פה. מיה. הנה. מיה. בואי, תתעוררי. תתעוררי, מיה. תציל אותה, יאללה. מי זאת השנייה, אבל? זאת מי. זוהי? זוהי, מי זאת? Not now. We don't have the time. Do you have both ingredients? No, כן. לא. אני צריך לקחת את האלה. שכחתי אותם, שכחתי אותם. באמא שלך שכחתי אותם. שנייה, אני מביא. איפה זה? זה? מה זה? יאללה, יש. בואו נראה מה הם רוצים לעשות עם היד והפסל הקטן הזה. כן. Hurry and give me the serum ingredients. Huh? Right here. There should be enough, right? If we make him fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming. Good. There's enough for two. מה אבא? אבא מת כבר. מה, תפקרת? מה היא עושה שם? So after we make the serum, what's next? There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But now the vessel get very far without the serum. תביא את המזרק. תביא אחד. Hey, one of those is man. אחי אבולה. מה זה החרה הזה? מה זה? ראש הפוך אחי? מה זה אחי? איך אני מביס אותו? אוי אוי אוי, בוא נשמע, ברח אח שלי, ברח. This is getting old, Jack. זה סוט העיניים. מה זה, דלת? בסדר עכשיו. מה שתגיד. מה מי שצריך לראות לו בעיניים? מה זה הזנב הזה? תמות כבר, תמות! וואו, רגע. תן לי שנייה לעלות למעלה. הלאה, אין אחד עלך. הלאה, ברח. נשחק איתו עכשיו פה. יש לי כוח לשחק איתך. יש לי כוח לשחק איתך. סונה. רוצה לעשות כל העיניים. אוי! לא, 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 לא. זה חיים. הלך. This is getting old, Jack.
שרוף אותו, שרוף. עושה משהו בכלל דבר הזה? לא עושה כלום. יאללה, תמות כבר, תמות, אחי, תמות. תמות כבר, תמות. בואו, מה זה? אה, זה כמו המפלסת ההיא. יש לי חיים בכלל? זה פוצץ אותיים. סאמק. צריך חיים, חיים, אחי, חיים. לא, תעזוב, תעזוב. צריך את השאטגן פה. בוא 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 בוא. לא עשיתי חיים, לא עשיתי כלום. שיט, מה זה כל האש הזה עכשיו? עוד עין, איפה עוד עין? נו, עוד שתי עיניים יש לי פה. יאללה, עוד אחת. יאללה, תמות כבר. וואו, וואו, וואו. שיט, שיט, שיט. שיט, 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 שיט. איפה העיניים המטומטמות האלה שלנו? עלה גבר, עלה. אין לי כוח אליו כבר. יאללה, תעמוד אחי, תעמוד. עוד עין אחת. עוד עין אחת אחי. מת? אמא שלך, אתה מת? בדיוק באתי לשים שיקוי אבל. בדיוק באתי לשים שיקוי. וואו, בוא נעלב שלי אחי. 181, איפה היית? באמא שלך איפה היית? מה הקשר? סונה, בוא נעוד חי? אתה רוצה להקריא אותו?
פוצץ. Are you all right? תגיד איפה היית, איפה? איפה היית? Mia's waiting for us. איפה היית, יעבולה? נשאר לי עוד מזרק אחד. איך תגיד? זבל. תשמע, גמר לי כל הכדורים. צריך להחליף את השלגן. I had to use one of them. למה אתה נותן? There's only one left. There can't just be one left. What the hell are we gonna do now? אתה אמר לי להשתמש בו. אתה אמרת לי להשתמש. תן לה לזאת או לזאת, לא מגיע לה. קחי. I'm sorry. I really am. But Zoe will be able to guide the two of us to safety, and then I can come back for you. Go! I don't want to hear it, both of you. Just go! איך היא? את בוגדת אחת. חוצפנית? My place is here. With her. Don't be ridiculous. You forget. I still have a job to do. יאללה, בהצלחה, מיה. נתראה. נתראה, מיה. ביי. יאללה, מיה, שמיר על עצמך, בסדר? יאללה, להתראות. נתראה, מיה. מה, זהו, זה הסוף של המשחק, אתה בא להגיד? I'll send help. בוא'נה, איזה מקום, יאללה, ענק. מישהו עוקב אחרינו נראה לי, לא? מה? Thank you. אין בעד מה. I can't believe you chose me. מה חשבת? It's no good to anyone right now. But we might make it out of here in one piece. Also. איפה הם נמצאים? מה זה המקום הזה? Starting with Mia. Mia came here with Evelyn. That's how it started. Evelyn. איזאת אבלן? The kid. I knew Mia was hiding something. Opa, מה זה המקום הזה? עוד בית? מה זה? That. There's the boat that Mia came with Evelyn on. Oh, what the... מה זה הספינה הזאת עכשיו? Came on that. Let's go take a look. למה? I'm not going back there. I gotta know what Mia was up to. Whoa. What the hell was that? יא רבק, הגענו לחוף. איזו? Evelyn doesn't want us to leave. No! Evie! Please! מה קרה? Zoe! מה זה הדבר הזה? What the fuck? מה אתה אמיתי? מה זה? מי זאת? אני משחק אותה עכשיו? עכשיו בטח מספרים את הסיפור שלה. באמת איך? פעם ראשונה משחק בתור בחורה במשחק אימה. טוב, כמובן צריך ללכת מפה, מתכופף. מה זה? זה הוא? איתן? מה? איתן! מה זה לעזאזל איתך?
חשבתי המשחק כבר נגמר, אחי. הוא נהיה יותר מסובך. יאללה, פתחי, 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 אין זמן, אין זמן. יש מפלצת. יש פה מפלצת מאחורייך. וואו, איזה מקום מפחיד. שמע, אני בצחוק לא הייתי נכנס לפה. טוב, אין לי נשקים, אין לי כלום. נגד מי אני נלחם עכשיו? לא הבנתי, קראתי כבר את כולם. אפ, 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 מי, מי? אין. ככה זה היה בהתחלה, בטח הכל יפה. באמת, מה זה היה? וואו, בוא נזה עם העיניים גמר עליי, הוציא לי את כל הלב בחוץ. טוב, בוא נעלה לקומה מספר 2. אולי יש שם משהו מעניין, מה זה? יבל. זה אנשים. אולי יש פה משהו מעניין? מה זה? היי! סכת. זה בטח הסיפור, מה שקרה. באמת מה קורה? זה מה שקרה בטח. מספר את הסיפור, מאיפה כל זה בא אני חושב. בטח המשפחה הזאת עבדה פה בספינה. והדבר הזה, השחור הזה, פגע בהם והפך אותם למפלצות. אפה, הוא שומר. טוב. יש פה דרך בהוץ? לא. איזה רעשים. אפ, אפ, אפ. יצאתי בחוץ. יצאתי בחוץ. הופה, נע לי עוד... מה זה? זה הקוד בטח? 948? איך תדע? מה זה זאת? היא עושה את כל הבלגן. Are you remembering? Ma? What? What are you? Me at. יאללה, בואי, את רוצה לשחק קצת? רוצה לשחק? רוצה לשחק קצת? איפה הלכת? בום, מה זה הפיצוצים האלה? מה קורה? צריך לקפוץ? שקט, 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 שקט. חכה שנייה. בואי לפה. What are you talking about? You said! מה יש לך? מה קרה? צריך את הפיוז? צריך פיוז בשביל זה, יופי, נו. צריך
את החמור הזה איכשהו. סחת דעת. שימה שיניים. איפה הם באו עכשיו פתאום? מישהו? משהו? בפחים יש משהו? מה הקשר? איך הוא קלט אותי? זבר. לא באמת. איך תק איתם? צריך לחכות שהדפוק הזה יעבור. לך, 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 לך. לך לשם. הכל בסדר. צריך להכנס את הדלת הזאת נראה לי. שהדלת הזאת. אין לי כלום. אולי אני יכול לחבר את שתיהם ביחד, מה זה ייתן לי? לא, זה טעות. מה קורה? טעות. יאללה, נו, תלך. תלך בחיית, תלך. כדורים. נשק, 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 איפה נשק? איפה נשק? אני יכול לשבור את הקופסה אפילו. חייב להיות פה נשק. הנה, בדוק יש פה. איווה. סייב. דחוף. טוב, יש לי קצת כדורים. לא שאני יכול לעשות עם הכדורים האלה משהו. צוץ, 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 צוץ. ביי.
השאלה אני יכול לבזבז כדור אחד על הקופסה הזאת. שיקוי. סכת, זה לא עוזר לי. יש פה עוד קופסה. על הכדורים. עכשיו אני יכול ללכת למפלצת הגדולה הזאת שמה שנמצאת פה. בטוח יש פה את המפתח. איפה הזין הזה? אחותך תביא את הפיוז. יאללה, בוא נשים את הפיוז בדלת הזאת שם. סוף סוף פתח. מה יש לנו פה? סגור? מה יש פה? פתוח? וואו וואו וואו, אם הוא עושה סייב, יש פה משהו בלגן. הולך להיות פה בלגן. טוב, מי זה? עוד פעם. What? Why? You need to remember so we can be a family. מה את אומרת? טוב, חבר'ה, את זה אנחנו נצפה בפעם הבאה. ונתראה. שמרו על עצמכם.